היי לכולם, היום אני הולכת לעשות לכם סקירה על קולקציה חדשה של מק שנקראת Loud and Clear. אני הולכת להראות לכם מה בעצם מכילה הקולקציה הזאת, לעשות לכם קצת סוואצ'ינג, לתת לכם קצת טיפים לשימוש ואפליקציה של איפור. אם זה מעניין אתכם, תמשיכו לצפות. קולקציית Loud and Clear היא קולקציה שממש חיכיתי לה. זאת קולקציה שהגיעה לארץ בסך הכל לפני ימים ספורים, והייתי חייבת לעשות עליה סקירה, כי אני חושבת שהגוונים שלה והטקסטורות שלה מאוד ידברו אליכם, כמו שהם דיברו אליי. אז מה כוללת הקולקציה? הקולקציה כוללת 6 גוונים של צלליות, 5 ליפסטיקים, 5 גלוסים ו2 שימרים. הקולקציה היא קולקציה במהדורה מוגבלת, רוב הגוונים שבה הם גוונים חדשים, חלק ממש קטן מהם הם גוונים שהם ריפרומות. אני תכף אתכנס לפרטי פרטים לגבי כל קטגוריה. יכולה להגיד לכם שמדובר בגוונים מאוד מאוד לבישים, מאוד יומיומיים, כאלה שמתאימים לכל סקין טון. ויאללה, מתה כבר להתחיל. המוצר הראשון שאני ארצה להראות לכם שבחרתי הוא שימר מבין 2 השימרים שיצאו. למה דווקא להתחיל עם השימר? כי שימר מבחינתי זה פריט שהוא must. אני לא יכולה לוותר על הגלו הזה. תראו איזה יופי של שימר. זה אחד השימרים הכי יפים שראיתי, גם מבחינת העיצוב. תראו כמה הוא יפה, יש עליו מעין טקסטורה כזאת של פסים, וגם האריזה המדהימה הזאת שמגיעה בשקיפות, שרואים דרכה את הגוון. אהבתי מאוד את הצבע עליי. אתם רואות, הוא לא לבן מדי, הוא לא ורוד מדי, הוא מתאים גם לסקינטון שהוא חם, גם לסקינטון שהוא ניוטרל, ותראו איזה בוהק, איזה גוון משגע ואיזה מרקם. יצאו 2 שימרים בקולקציה, תוכלו לראות ולהתרשם מהסוואצ'ינג שלהם. אני בחרתי הפעם את הגוון הבהיר מבין השניים, גוון שנקרא פוסט-מודרניסט פיץ'. הפורמולה היא פורמולה מוכרת, היא פורמולה שנקראת Extra Dimension Skin Finish. מי שמכירה את הפורמולה הזאת יודעת במק שמדובר ב-Cream to Powder פורמולה. זאת אומרת שזה פורמולה היברידית שנמסה לתוך העור ממש כמו קרם. תוך כדי שאתם מורחות אותה עם המברשת, היא ממש נותנת לכם גלו מאוד עמוק ועשיר. גם הגוון השני, הרוז גולד, מאוד מאוד יפה. אני לא אשקר, אני ממש התלבטתי בין שניהם, ובסוף החלטתי ללכת על הגוון האוניברסלי הזה, שלדעתי באמת יחמיא ויתאים לכולם. תראו, זה פיגמנט עשיר יש, זה יכול להיות מוצר שיתאים גם לזוויות הפנימיות, גם כצללית על גלגל העין, במרכז האפק, למי שרוצה לתת קצת דימנשן לאיפור כשהוא מט, וכמובן בתור שימר. ונעבור עכשיו לצלליות. בקולקציה תמצאו 6 גוונים בצלליות. צללית אחת היא צללית ריפרומוט, היא צללית שנמצאת בליין, צללית אומגה, שאני בעיקר אוהבת אותה כצללית גבות, אבל לא רק, והיא מגיעה באריזה מחודשת, במהדורה מוגבלת, בהתאמה לשאר הקולקציה. 5 הצלליות האחרות הן צלליות חדשות לחלוטין, המרקם שלהן הוא מרקם מט מאוד פיגמנטיות, ואני רוצה להראות לכם אותם אחת לפי הצבעים. הצללית הבהירה בקולקציה, הבהירה ביותר בגוון שמנת, יש לה מרקם מט סטן, והיא נקראת טרומפ לול. צללית בייסיק רב שימושית שאני ממליצה לכם להשתמש בה, או כצללית רקע למראות נקיים כמו אייליינר, או כצללית שמיועדת להערה של זוויות פנימיות למי שלא רוצה להדגיש עם שימר את הזוויות שלה. טובה מאוד גם להערות של עצם הגבה, צללית מאוד פיגמנטית בגוון שימושי מאוד שיתאים לטווח מאוד רחב של סקין טונס. עכשיו תכירו את הצללית השנייה שאני רוצה להציג בפניכם, ואני התאהבתי בה מאוד. קודם כל תראו את הסוואט שלה. צללית שיש לה גוון בז' צהבהב מעט, תהיה מצוינת להגדרה של גלגל העין כפי שאתם רואות עליי. אני השתמשתי בה גם על גלגל העין וגם לטשטוש הקו התחתון אחרי שהשתמשתי בצללית הכהה יותר. אז זו צללית שתהיה טובה באמת גם לבהירות אור, כי היא תיתן להם קצת עומק וחמימות לאיפור העיניים.
וגם לשחומות יותר כמוני, מי שרוצה צללית בייסיקית כזאת, יומיומית, שאפשר לשלב איתה מראות מעושנים יותר של צלליות, או שרוצה סתם צללית בייסיק פשוטה, יומיומית כזאת, עם אייליינר או עם מסקרה. מה זה צללית יפה? מאוד מאוד אהבתי אותה. לצללית הזאת קוראים Back to Reality. גם הצללית הבאה שאני אציג בפניכם היא צללית נהדרת לחימום של שקע לכל סקינטון, ובעיקר למי שיש לה סקין לייט עד מידיום. אולי למדיום פלוס היא תהיה טובה רק לגלגל העין, אבל השאר בהחלט תתאים גם לחימום, גם לטשטוש של הקו התחתון. צללית שיש לה גוון חום מעט פיצ'י כזה, חום קורל, והיא נקראת Paint by Amber. הצללית הרביעית היא צללית בגוון ורדרד עתיק, כן, לא ורוד אדום שיוצר לכם אדמומיות בעיניים, אלא משהו שהוא קצת יותר ניטרלי, יותר לביש. גם היא תהיה טובה על גלגל העין, היא תהיה טובה גם לחימום של השקע למי שמעוניינת בגוון ורדרד ולא מאוד קטמטם. יופי של צללית, צללית בייסיקית שמתאימה לכל אחת. לצללית הוורדרדה הזאת קוראים Keep Still. ועכשיו תראו את הצללית הזאת שאי אפשר היה להתעלם ממנה בכלל. זה אחד הגוונים שאני הכי אוהבת, גם לחימום של שקע, גם להדגשה של זווית חיצונית, ליצירה של קו תחתון. אני מאוד אוהבת גוונים חומים, שהם חומים מעט הדמדמים כאלה. אני רוצה משהו שישתלב לי עם הגוונים של השיזוף בקיץ. אני רוצה משהו שידגיש את הצבע של הסקינטון שלי, את הסקינטון החם שלי. זאת צללית בנות. וואו, אחת היפות שנתקלתי בהן, שלא נדבר על המרקם ועל הפיגמנט. תראו איזה צללית פיגמנטית הורסת. אין אחת שהצללית הזאת לא תחמיא לה. גם עיניים חומות, עיניים ירוקות, עיניים כחולות, עיניים בגוון של הייזל, דבש, פשוט צללית מהממת. לצללית הזאת קוראים בוגי בייב, ואני ממליצה לכם לחטוף אותה לפני שהיא תיגמר. תזמינו אותה מהאתר, כי בנות, זאת צללית שלא תחזור. אתם יודעות שהקיץ הזה הולך להיות עם לא מעט גלוסים לשפתיים, 5 גלוסים בקולקציה, ואני מתוכם אספתי 2. מאוד אוהבת גלוסים, אני חושבת שזה דבר שמשנה את כל הלוק, מבחינת זה שהוא מוסיף לכם אור לפנים וחושניות לשפתיים ונפח לשפתיים, וזה מראה שהוא מאוד מאוד צעיר. כן בנות, גלוסים נותנים לכם מראה יותר youthful, יותר צעיר, וזה מראה שהוא מאוד קיצי, שמשתלב מאוד עם הברונזרים ועם השימרים בקיץ. כל הגלוסים בקולקציה, כל 5 הגוונים מאוד מאוד יפים, היה קשה מאוד לבחור מתוכם את הגוונים. אני הלכתי על 2 גוונים שנראים לי שיהיו פופולריים לכולם. היה שם עוד איזה גוון אחד עמוק יותר, חום כזה, שגם נראה לי הולך להיות בקנייה הבאה שלי, אבל אלה 2 הגוונים הראשונים שבחרתי. הגוון הראשון הוא גוון בז' שקפקף מוזהב, כזה שאפשר לשים אותו לבד, ואפשר לשלב אותו מעל ליפסטיקים ורדרדים. כן, תנסו לשים ליפסטיק בגוון ורדרד ותשלבו מעליו גלוס זהב. זה יתקבל בצורה מהממת, זה יעשה לכם גוון פיצ'י מאוד חמים ומאוד מחמיא לאור הפנים. הגוון השני זה הגוון שאני לובשת כרגע, הוא גוון ורדרד אוניברסלי, לא גוון ורוד שהוא סגול מדי, אלא ורוד שהוא לביש גם על סקינטונס שהם ניוטרל, גם על סקינטונס שהוא וורם. וקטגוריה חביבה אחרונה להיום היא קטגוריית הליפסטיקים, שכוללת בתוכה 5 גוונים. אחד מהגוונים הוא גוון שהוא ריפרומוט, זאת אומרת גוון שהיה פעם באיזושהי קולקציה וחזר, והגוון הנוסף הוא גוון יש שנמצא בליין הקבוע, והוא מגיע עכשיו באריזה מיוחדת כמו שאר הקולקציה, אריזה שקופה. 4 מתוך 5 הגוונים של הליפסטיקים הם בפורמולה מט. זאת אומרת שהפיגמנט שלהם הוא פיגמנט דחוס, והמראה שלהם הוא מט חסר ברק. הגוון היחיד מבין הליפסטיקים שהוא לא מט, אלא לסטר, טקסטורה כזאת שקופה עם מעט מאוד פיגמנט, הוא פלור דה קורל. חייבת לציין בפניכם שיש גם קולקציית המשך
לקולקציה הזאת שהיא נקראת Glow Play. והקולקציה הזאת, רבותיי, מכילה את הגוונים החדשים שיוצאים לנו בפורמולה קרמית, פורמולה חדשה לגמרי של סמקים בקרם, והקולקציה הזאת הולכת להישאר איתנו באופן קבוע בליין. את הקולקציה הזאת מק ישיקו ממש לקראת סוף החודש. אם אתם רוצות לקבל עדכונים על הקולקציה הזאת ובכלל על מוצרים נוספים בתחום הטיפוח והאיפור, אני מאוד ממליצה לכם להצטרף כמנויים לערוץ היוטיוב שלי, ללחוץ גם על הפעמון כדי לקבל את העדכונים על סקירות עתידיות. מי שתרצה להצטרף גם לקהילת הביוטי שלי בפייסבוק, קהילת Beautiful of Life, יותר ממוזמנת. אני שמה לכם פה למטה בתיבת הדיסקריפשן קישור הצטרפות לקבוצה, אשמח מאוד לשמוע מכם גם שם. שתפו אותי פה למטה בתגובות, איזה מהמוצרים שהראיתי לכם אהבתם, איזה גוונים, איזה מרקמים, מאוד אשמח לדעת. אני מזמינה אתכם להיכנס עכשיו לאתר של מק ולהזמין את הדברים שאהבתם. תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא. ביי!